בכיתה ט', החבר הכי טוב שלי טל, או בשמו היום פאול, יצא מהארון. זה היה תהליך מאוד ארוך, אבל ברור מאליו. דרכו הכרתי הרבה מהחברים ההומואים והלסביות שלי היום. נפתחתי לקהילה הגאה, ואני גאה לומר שאפילו שאני סטרייטית, אני לא נכנעת לסטיגמות, ואני תומכת בהם ב-100%. לא משנה מה אתה, מי אתה, תחיה כמו שאתה רוצה ואל תיתן בחיים לאף אחד להגיד לך מה לעשות ואיך לחיות את החיים שלך. כי בסופו של דבר, אנחנו חיים רק פעם אחת. ועד כמה שזה נשמע קיצ'י, זה נכון. יש הרבה דברים טובים בעולם שלנו. אבל העולם שלנו גם מאוד גזעני, שוביניסטי, אנטישמי, ואני לא מוכנה לקחת חלק בזה. אני נגד הומופוביה, כמו שאנשים קוראים לזה. להיות הומו זאת לא כללה. זו דרך חיים. זה מה שאתה. פעם הבאה שאתם יורדים על מישהו שקצת שונה מהחברה, ולא כמו כל הזרם, תחשבו מה זה להיות במקום שלו. הוא לא פגע בכם. הוא פשוט אוהב דברים שונה מכם. אז אם אתם לא בקיאים בחומר, או שאתם גם חוששים לעשות את הצעד, אז אני חושבת שהסרטון הזה יעזור לכם. פאול, בן 21, סטודנט לתואר ראשון בהיסטוריה כללית ומורה בבית ספר יסודי. אלמוג, בן 20, חייל בתזמורת צה"ל. הם זוג אוהבים שכבר כמעט שנה ביחד, והיום הם יענו לנו על כל השאלות. אז שלום פאול, שלום אלמוג. איך הייתם בתור ילדים? וואו, הגרד הזה שתמיד עם הבנות, כאילו כזה, את יודעת, הכי כאילו הבוי גר שיש כזה, הכי רחוק מכל הדברים הזה, כל הבנים משחקים כדורגל למי שבסד עם כל המעודדות. ומתי בעצם ידעתם שאתם אוהבים בנים? כל הזמן. מהרגע הראשון, כאילו. כל הזמן. ממש, ממש שאני זוכר את עצמי. אולי היה איזה פינק כזה בכיתה ד' אני חושב. כן. אבל זה מאז זה כאילו ביציב, זה לא השתנה. כן, כיתה ז' על בטוח, בטוח, בטוח. ועכשיו לסיפור המעניין, איך יצאתם מהארון בעצם? איך הודעתם לכולם, אני הומו. וואו, כאילו כזה, הורים ממשפחה זה היה ממש שיחה אישית עם כל אחד, לקחתי כל אחד בצורה נפרדת לשיחה. חברים זה יצא כזה, חלק זה היה כזה יותר בקבוצה, פשוט זה זרם לי משיחה איכשהו להגיד את זה, וחלק זה גם היה כזה שיחה אישית. בסוף שנה בכיתה ט' במסיבת סיום, שהייתי בסמלה, ואז כאילו אחר כך שאלו אותי, פשוט אמרתי לכולם כן. שאלו אותך אם אתה הומו במסיבת סיום? בגלל שרקדת עם הבנות? כן. איך נכנסתם בעצם לקהילה הגאה? מי עזר לכם? מה עזר לכם? סתם איזה ילד בבית ספר, כאילו שהייתי איתו בקשר, ואז פשוט הלכנו למרכז הגאה, ומשם השאר היסטוריה. שהוא היה הומו מוצר, והוא בעצם מוביל אותך לזה. כן. ועכשיו השאלה הגורלית, שנראה לי את כולם זה מעניין, איך ההורים הגיבו בעצם? וואי, סבבה לגמרי. כן. ממש סבבה לגמרי. אין תגובות מיוחדות. כאילו כזה, אמרתי להם, זה היה כזה יום אחרי זה, בסדר, קצת שיחות, לברר את העניינים, עכשיו כזה כמה שאלות, מה שעשינו עכשיו, אבל בגדול, כלום. לא היה אכפת להם כזה בכלל. מה, לקחת אותם לשיחה רצינית ו... או שסתם כזה, אתם שומעים, אני... לא, לא, זה היה שיחה רצינית, תדעת, רואים, זה צריך שזה יהיה כמו שצריך. פשוט אחרי ש... תדעת, שבוע כזה אולי זה הייתה קצת אווירה בטוחה כזה, הם לא... לא יודעו איך לאכול את זה, ועם הזמן פשוט הם... אנשים משכילים, אנשים בוגרים, לא לקחו את זה יותר מדי קשה. רק חשוב להם שנהיה מאושר. ואיך החברים הגיבו בעצם? תגובות מעורבות כזה. הבנות מן הסתם ידעו, וכזה, אוי, איזה יופי, איזה כיף. כאילו, זה היה להם טבעי. חברים שלי שהם סטרייטים, היה להם קצת יותר קשה, קצת... העולם הזה היה פחות מוכר להם. כמו שדבר, כולם, רוב התגובות היו ממש בסדר. תגובות של מין ברור מאליו. לא היה תגובות של... כן, לא היה תגובות מיוחדות, אפילו כאילו, אתה יודע, לא היה משהו מיוחד, באמת. אנחנו יותר מדי בעייתי, אנחנו יותר מדי הכל בסדר. כן. כי יותר מדי ליברלי ומערב. כן. לא מנעתו לעולם טוב. שזורקים אותנו מהחלונות. לא, ממש לא. בעצם שמעתם על חברים שלכם שהם גם הומואים, שהם לא עברו את זה בצורה כזאת טובה, שהיה להם יותר קשה? וואו, המון המון סיפורים. אנשים שעיפו אותם מהבית, אנשים שלא יודע, אימו להם בטיפולי המרה. חנקו אותם. וואי, זה סיפורים עם פה עוד הודעה חדשה. בעצם אתם מודים לאלוהים שישר לכם. כן, וואו, לגמרי. כן. איזה מפורסם ישראלי אתם חושבים שמציג את הקהילה הגאה בצורה הכי טובה? אני חושב שדנה אינטרנשיונל. כן. לא מפחדת להיות מישהי, דמות שיש לה
הרבה הישגים, זאת אומרת, זכתה באירוויזיון, יש לה הכרה עולמית, אני חושב שהיא באמת שרה אותנו במקום, כן, כן, מאוד חשוב. רק דנה. אוקיי. גם אנחנו הכי אוהבים אותה. כן, ברור. אין על דנה. טוב, עכשיו אנחנו נשחק משחק קצר. אני בעצם אומרת מילה, ואתם אומרים לי או במילה או במשפט, מה ההרגשה שיש לכם, או שהייתה לכם לגבי אותה מילה, אם הבנתם. אסוציאציות כזה. הזוגיות הראשונה שלי. וואו. ילד, זה מה שבר לי, להיות ילד. כל כזה, אני חושב גם במיוחד כזה, בתור הומואים, כזוגיות ראשונה זה בכלל להיות הכי בן אדם נאיבי, הכי לא יודע כלום, הכי יודע דברים מתנהלים. כי אפילו תחשוב על זה גם כזה, גם בתור גבר ואישה, איכשהו תמיד יש את החלוקה הזאת שנורא ברורה, גם לילדים קטנים. כן. ולהומואים זה הכל מוזר פשוט, זה הכל מההתחלה. אין תשתית. אין, כאילו אף אחד לא אומר לך איך להתנהג, לא להתנהג, כמה, למה, איך. הייתם פעם עם בת? שלוש. ביי, כנב, גם שלוש. כן. וזה פשוט, ידעתם שזה לא זה. כן. זה מצחיק, גם הן ידעו שלא זה. אחת מהן הייתה לסבית, כאילו, אז בכלל. אוקיי, זה כבר מעניין. זוגיות ראשונה, כאילו, בנות פיילד. גם זוגיות עם גבר פעם ראשונה. כן, זה... אובר פיילד. זה עוד יותר קרוב. נידון לעבדון, בדיוק. בעצם בהתחלה לא מבינים כלום. היגי. בית חם. מעל להקים חברים. כן. כאילו, זה נטו רק בשביל זה. כן. מה שאני אוהב בהיגי זה פשוט כזה מקום שהוא ממש חברותי לאנשים, אתה פשוט בא ומדבר באווירה הכי כלילה, הכי חברית שיש. כאילו, פשוט יכול לבוא לשם להגיד, להציג את עצמך, ואנשים יפנו לך, וזה באמת הדרך הכי טובה להכיר אנשים מהקהילה, להכיר אנשים הכללי. ליצור חברים, לטפוח את האחד האנשים. דגל הגאווה. מה זה הדגל היחיד שאני מצטיע? שמחה, שמחה ואושר. המילה אהבה. וואו. בוא לא ניפול למחוזות הקיצ'ר, אבל זה כזה משהו... זה קיצ'י, זה תמיד מושך לקיצ'יות. אבל זה פשוט משהו שכל הזמן לחשוב על הבן אדם, לקרוא את הבן אדם, להתלהב ממנו מחדש. אף פעם לא לשעמם, אף פעם לא יהיה לשעמם. תמיד, תמיד זה יראה לך כאילו זה משהו חדש. פעם הראשונה, כן. כן. ולידי גאגה. וואו! החיים. האמת שלך. לא לפחד ממה שאנשים חושבים, לא לוותר על מרכיבים בזהות שלך. כאילו, מה שיש לנו זה הדבר היחידי שמאמן שלנו, שאנחנו לא צריכים לקנות אותו בכסף. להתעלם. והמילה שנראה לי מסכמת את הכל, הומו. כמו כולם.